וקיבל היהודים יום י"ד. היום אנחנו מתחילים את הפסקה השנייה במאמר. בפסקה הראשונה, אדמור הזקן מסביר את העבודה של אברהם אבינו, שעבד את השם באהבה עד כדי ביטול, ולכן היה באופן של רצו ושוב. כדי להכיל את הביטול בלי להתבטל עד הסוף. בפסקה הזו הוא יסביר מה התחדש במתן תורה, מאחר שאברהם כבר קיים את כל התורה עד שלא ניתנה, כן? לפני שהיא ניתנה. אז מה החידוש? וכך הוא אומר, והנה מעלת אברהם הייתה גדולה מאוד בצד שורש נשמתו, ולא כל האדם זוכה לזה. לכך ניתנה תורה רמך מצוות עשה ושסע לא תעשה, שהן הן בחינת רצו ושוב. החידוש הוא קודם כל ההנגשה של עבודת השם לכל יהודי. אברהם עצמו היה במעלה גדולה מאוד, ולכן הרגיש מעצמו, מתוכו, מה השם רוצה ומה הוא לא רוצה. כמו שהמדרש אומר, זימן לו הקדוש ברוך הוא שתי כליותיו כמין שני רבנים. והיו נובעות ומלמדות אותו תורה. אבל מה יעשה יהודי פשוט שאין לו את החוש הזה? לא יודע להגיד מה השם רוצה ומה הוא לא רוצה מבפנים? בשביל <אח> זה ניתנה התורה. שהשם אומר לנו שם מפורש מה הוא רוצה ומה הוא לא רוצה. עכשיו, בדומה לאברהם אבינו, גם אחרי מתן תורה, המצוות מחולקות כך שהן שומרות על העיקרון של רצו ושוב. רצו במצוות עשה, אומר אדמו"ר הזקן, ושוב במצוות לא תעשה. כשאני מקיים מצוות עשה, אני אמור להיות שקוע כולי בתוך המצווה. לשכוח מעצמי ולטבוע בתוכה, שזה עבודת הרצון, עבודת הביטול. כשאני מקיים מצוות לא תעשה, מה זה לקיים מצווה של לא לעשות? זה להימנע, להימנע מעשיית רע. ואז אני מודע לעצמי, למציאות שלי, ונזהר לא לקלקל. וזאת עבודת השוב. לשים לב שהקשר להשם, שאני עושה אותו באופן חיובי במצוות עשה, אמור להתיישב בתוכי, ולכן אני צריך להיזהר ולשמור על הסביבה המתאימה, נקייה מדברים שמרחיקים את השם.